ועכשיו, ירוק בחדשות. אמיר בן דוד, צהריים טובים. צהריים טובים, מיכל, מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך? בסדר גמור. יופי, תחילת שבוע, חורף, למה שלא תרגיש טוב? נכון, איזה כיף. תגיד, ראית אתמול את התמונות של ישראל מהחלל? האמת שכן, וממש רציתי לדבר איתך, כי זה בעיניי הייתה תמונה נורא נורא עצובה מאשר ראיתי שם. התמונות האלה שממש נוטות לך בעיטה חזקה בבטן כזאת, כאילו כאלה שכשבועטים לך אין לך יותר אוויר? כן. זה בדיוק מה שקרה לי כשראיתי את התמונה של ים המלח. תמונה צלולה, ברורה, בלי אף ענן, שפשוט מראה עד כמה ים המלח קטן ומצומק. היא מראה באמת בבירור גם את ההבדל בין החלק הצפוני לחלק הדרומי שפעם היה ים. החלק הזה שבו הכל זה בעצם בריכות עידוי תעשייתיות וכבר ממש ממש לא ים. אם תסתכלי טוב על התמונה הזאת, תראי שהחלק הדרומי מתחיל להשתוות בגודלו לחלק הצפוני, שהיה פעם פי כמה וכמה יותר גדול ממנו. פשוט החלק הצפוני הולך ומצטמק וממש מגיע כמעט לחלק, לגודל של החלק הדרומי. זה מאוד עצוב. ממש. עכשיו תראי, זה נכון שראינו תמונות דומות בעבר, ושגם מלוויינים, גם בגוגל ארף, גם בכלל בתמונות וגם כשנוסעים שם ליד ים המלח, אי אפשר לפספס את המראה הזה של הים המצטמק. ואנחנו גם יודעים שזה בא מאיזשהו שילוב קטלני של פעילות תעשייתית במפעלי ים המלח בישראל ובירדן מצד אחד, ובאמת מהצד השני מהפסקת ההזרמה של המים בירדן. אבל זה פשוט מכה בך כשאתה רואה את זה, זה פשוט פתאום כל כך מוחשי יותר. לא יודע, לי זה עשה מאוד מאוד לא נעים. מצד שני, אתה יודע, התמונות כאלה שבדרך כלל הן מזעזעות אותך, הרי כשאתה לא רואה את זה, אז אתה לא חושב על זה, וכשאתה פתאום רואה את המציאות מול הפרצוף, אז אולי זה יעזור במשהו, אני יודעת. או שלפחות במודעות, כי באמת זה ככה נכנס לכולם לעיניים. לא יודע אם זה יעזור במשהו, אבל לפחות אנשים שמים לב. ולמי שלא ראה את התמונות, אנחנו נשים אותם בעמוד הפייסבוק שלנו בהמשך. בהחלט כדאי. אוקיי. טוב, אז אחרי שהורדנו את זה מהלב, בואי נדבר קצת על עברונה. והנה עוד משהו שאנחנו צריכים להוריד מהלב, אבל זה כנראה לא יקרה בזמן הקרוב. תראי, הממשלה דנה עכשיו באמת בהצעה להקציב 17 מיליוני שקלים לשיקום אזור עברונה וכל מיני פעולות שונות באזור. עכשיו, דיברנו על זה ביום חמישי שמדובר בהצעה מאוד בעייתית, שלא מטפלת באמת בסוגיות הקשות של הערכות המשרד להגנת הסביבה והמדינה לטיפול בזיהומים גדולים כאלה, ביבשה, בים. בהצעה עצמה גם נחשף באמת איזשהו טפח מהבעיות שהתגלו אחרי שנחשף הזיהום בעברונה, כמו מחסור בציוד מיגון, מחסור באפשרות לנטר בשטח, היעדר יכולת להפעיל מיידית ציוד כבד במידת הצורך ועוד כל מיני בעיות. ההצעה הזאת לא נותנת מענה לטווח הארוך, האמת שבקושי היא גם נותנת מענה לטווח הקצר. תראי, מתוך הסכום הזה, רק מיליונים בודדים מיועדים ישירות לפעולות שנוגעות לטיפול באירוע הזה, ומדובר בעיקר בתקציב שניתן לרשות הטבע והגנים לביצוע ניטור ארוך טווח בשמורה. יש גם תקציב קטן להקמת מנהלת ממשלתית, כמה מאות אלפי שקלים, גוף שככה אמור לתכלל את הפעילות ולראות שבאמת הדברים האלה נעשים. גם הסכומים הקטנים האלה מעוררים תרעומת קשה בארגונים הסביבתיים, אצל פעילים חברתיים ואצל כמה מחברי הכנסת. הם טוענים שלמדינה אסור להשקיע אפילו שקל אחד בטיפול בעברונה, ושכל הסכומים האלה צריכים לצאת ישירות מקצה. עכשיו תראי, יכול להיות מאוד שהם צודקים, ובהחלט יכול להיות שיש מקום לדרוש מקצה בעתיד, לשלם את הכל, וגם להחזיר למדינה את ההוצאות על מה שהיא נותנת עכשיו, כלומר, אותם תקציבים לניטור, אותם תקציבים להקמת מערכות וכל מיני דברים כאלה. יש כנראה מקום לסבוע את זה בעתיד, אבל אני חושב שקודם כל, בשלב הזה, צריך להשקיע כסף, כדי שניתן יהיה לבצע פעולות באופן מיידי. אחרי זה, נלך לתבוע, ונלך לדרוש, ונלך לבקש. תהליכים משפטיים לוקחים הרבה זמן. צריך שיהיה את הכסף לבצע את זה, אבל אסור לשכוח שבאמת, האחריות של קצה, והיא זאת שצריך לשלם על זה בסופו של דבר. אוקיי. אז אנחנו מקווים שהיא גם תשלם על זה בסופו של דבר. אולי זו הדרך ללמוד. איך לטפל בדברים כה רגישים. אני מסכים איתך, ובעיקר חשוב שיש בהצעה הזאת כל מיני הבטחות, שבתקציב 2015 יבחנו את הנושא של טיפול בזיהומים בים, שבתקציב 2015 יבדקו את הערכות של המשרד להגנת הסביבה לאירועים כאלה, אז אני מקווה שזה לא מילים שהם מהפה לחוץ, ובאמת יבדקו את זה, ואנחנו נעקוב אחרי זה. אוקיי, אז כמובן שאנחנו נמשיך ונעקוב ונעדכן בכל התפתחות. בהחלט. אמיר בן דוד, שיהיה לך המשך יום חורפי ונעים. גם לך, תודה רבה. יאללה, ביי.